אם לא יודעים מי ישביר את הקלם. פה כתוב משהו מאוד מאוד חשוב. גיא וזה מיד הרוע זה מוסכם בכל הספרים. אף אחד לא מתווכח על זה. אבל זה עוד מיד הרוע. יותר גרוע מכל המיד. בסדר. רגע. בינתיים מדברים שזה לא טוב. זה חוץ נמד אחר כך. אבל קודם כל, זה מיד הרוע. זה שורש למיד, על שער מיד הרוע, גם כן. זה מוסכם, מכולם, מכל הספרי מוסר. פה יש משהו חדש. אתה רואה להסביר פה, מאיפה יש רע בכלל ביועלו? זה לא סתם שוירש. מאיפה נוצר כל הרע? בשביל את הקיילם. אם לא ישביר את הקיילם, לא יהיה קליפה בכלל. כל השביר את הקיילם, הוא ישביר את, זה גורם כל הקליפה. אז מאיפה יש רע ביועלם בכלל? הכל בא, מועלם הטוי. מה זה יועלם הטוי? מה היה שם הבעיה? אנו המלך. אז השואל היא שכל הרע ביועלם, זה מתחיל משביר את הקיילם. זה בכלל שיש, זה המושג רע, זה מתחיל מגייב. יש את זה. עכשיו, בתניה, שום מדבר איזה, אפשר לך להגיד על חפצה וגברה. בתניה גם כמה מדבר ככה, בתחילת התניה, זה אל תראה מתחיל, יש נפש הבאמיס, יש סיטר אחרה. מה זה סיטר אחרה? יש. ממני בו כל מיד ישרוס. שום אל תראה מדבר איזה פה למטה, בנפש עודם. אם אדם יש לו גייבר, הוא רוצה את הכל, וכולם מרגיזים אותו, וטייבר, אדם ששופר בעין עצמו, נהגו לו, לאן הטייבר, מה זה הטייבר? כל הטייבר בא, האדם צריך את זה, אני צריך, אני רוצה. שום אדם זה בנפש, מצד אדם. גם שום מסביר את זה יותר טוב מכולם. זה לא סתם מיד הכי גרוע. זה לא מיד גרוע, אם אדם יש לו ביט, כל המדיסות אוטומטי נופלים. זה ש, ש, שיש מידה, מידה לא טובה, זה תצא מגייבה. מגייבה יותר גרוע, זה גרוע, עוד יותר גרוע, עוד יותר גרוע, זה יותר גרוע. הישס, זה הרקע, זה השורש לכל המידה שרואה. בתניא מדבר את זה מצד האדם. פה מדבר את זה עצם החפצה, לא מצד האדם. עצם, יש רע בעולם, מאיפה יש רע בעולם? משביל זה גייבה, מתחיל מי יש. בחסידות שם כל הזמן ביטל, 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 כי זה היסוד לכל דבר, אם אין ביטל אז אין כלום. כל הרע נוצר מיש. הרע בעולם ואצל אדם, בעבודה. הוא לא אשם. הוא כן אשם. הוא כן אשם. הוא אשם בגלל שלא עושים את זה שום דבר. אז הוא אשם. צריך לעשות משהו מזה. אשר בוא ללקים, לעשות. מה זה לעשות? לתקן. ללקים זה הסתר, נכון, אבל משמע יש הסתר. לתקן. נותן לילד פאזל, תרכיב, בוא נראה מה אתה יכול. יום שלא יכול, אז הוא ילד מפגר. בשביל זה יש תורה ויש חסידות. הכל, שאדם יהיה לשכל וישתמש בו. אדם הוא לא בר חי, אדם לא נע בשביל לאכול לשתות, זה גם בר חי יכול. אדם נע בשביל להשתמש בשכל. שלא יהיה בהמה, שיהיה בן אדם. ואם היא לא עושה את זה, אז אתה יודע, יש לו, הרב הקודם מביא את זה במכתבים, מביא את זה כמה פעמים. חוטוסי כי לא ידעתי. אצל בילם. זה שאתה לא יודע, זה החטא. חוטוסי כי לא ידעתי. אתה יודע, יש סיפור שהרב קודם מספר שהיה, אבא שלו, הרב רשב, מספר שהוא פעם, הרב רשב סיפר, שהוא היה יהודי פשוט, יהודי מאוד פשוט, שהוא לא ידע כלום, המורץ, הוא אמר טילים כל הזמן. והוא חוזר, כל יום אמר טילים, גומר טילים חמש פעמים. כל יום, חמש פעמים טילים.
איך שלגמור בחמש פעם, טילם, טילם, חמש פעם כל יום, זה יצא הרבה זמן. הוא אומר טילם, גם בשירותים. אבל המורץ היה, לא יודע. גם בשירותים הוא אומר טילם, כל הזמן טילם, גם בבסקיסה, הוא אומר טילם. הרבה אומר, הוא לא יקבל עונש על זה, כי הוא לא ידע, הוא חושב שזה מצווה. אז הוא לא יקבל עונש על זה. אבל הוא יקבל עונש על זה שלא יודע. אז זה יקים קבל עונש. זה הוא אומר טילם, אז זה לא יקבל עונש. אתה לא ידעת, אתה עונש. אבל למה לא ידעת? למה לא ידעת? על זה יקבל עונש. אם נולד בבית עם הארץ ולא יודעים שם גם... ככה גדל. כל אחד יודע שצריך ללמוד. אם לא לומדים, אז לא יודעים. אין שום דבר, כל דבר צריך ללמוד. אדם שלקח רכב ואין לו רישיון נהיגה, לא ידע את החוקים. הוא אין סגומר, הוא לא ידע, הוא חושב, לא ידע שצריך לעצור ברמזור, לא ידע. אז הוא אין. אבל זה שאתה לקח רכב בלי רישיון, אז זה מגיע לחודש, מה אתה רוצה, אתה לא יודע שבלי רישיון לא נהגים. כל מכשיר שיש לו, איך קוראים לזה? הרות הפעלה. ואם אתה לא עשית מה שכתוב שם, אז אין אחריות. אז נשבר. אז אחד מהתנאים היא שאתה צריך לעשות מה שצריך. כפתור פה, שם. עשית, משהו נשבר, יש ביטוח. אבל אתה לא קיימת את הרות הפעלה, אז מה אתה מבקש ביטוח? אתה לא עשית משהו מאוד מלוכה. אז הוא אינס. אבל שם לא הסתכל בהרות. אתה לקח מכשיר, יש הורות, שתמש בו. אדם, יש לי הורות פה, איך צריך להתנהג. אז אדם לא ידע, אולי הוא שם עליי, אבל אם לא השתמשת בהורות, אז צריך ללמוד. חטוסי כי לא ידעתי. עכשיו, יש דבר שהתואר, כי אם שהתואר מאוד גדול, אדם לא מגיע לכל דבר, אולי, אבל הוא עושה מציד במה שיכול, יותר מדי לא טובים. אבל מה שאדם כן יכול, לא טובים מאדם שלא זוכה ללימוד בישיבת, שידע כל הריחיים בעל פה, כי לא שייך לזה. אבל שמתקיץ יש לך נורא, שפה, משהו. לא טובים יותר מה שאדם יכול. לא תדע. אני אשבח בו בטרינים בריא יוסף. בכוי חוי לא נאמר, בכוי חוי חלפי אחד אחד. אבל כל אחד יוכל לעשות משהו. אתה לא יודע לבד. לך לשיעור, תשמע הלכות מישהו אחר, משהו. היום יש כל כך הרבה דרכים לדעת הלכות, כל מיני קיצורים, קיצורים דקיצורים. זה צריך ללמוד כל אחד. אתה לא זכית ללמוד את כל התור בסיוסים, כל הראשונים. בסדר, תלמד הקיצור. כל לוח, יש לוח היום, כל הלוחס, משהו, צריך לדעת הלוחס. אם לא יודע, אז נכשל, ברור. על כפונם, ועיקר התוירה ליה זה בחינס ביטל. זה כל התוירה. ולא יסחל לי, כמו שקורא זה בכמה דיכטר. מה זה לא יסחל לי? למשל, תראה מביא הרבה פעמים. לא יסחל לי, חילה להשם, חילה להשם על פי חסידס, על פי ניגלה, זה גם כן די קל לקושל בזה, זה מאוד חמור בחילה להשם, זה מהדבר הכי חמורים, דלת לי ככפורת, וזה הכי קל לקושל בזה. כי חילה להשם, כל דבר קטן שאדם עושה ואומרים, תראה, ככה נוהג יהודי דתי, וחילה להשם, למרות שלא עושה משהו מידע עם מה, אבל אף בכן, זה גורם חילה להשם. חוסית, שהוא עושה משהו לא צריך, זה חוסית, ככה את מנהג חוסית, וזה חילה להשם. זה גורם מאוד חמורים, וזה מאוד קל לקושל בזה. זה על פי ניגלה אפילו, על פי חסידס, הרבה יותר חמור. כי חילה להשם הפשט חולל, או יישם מוקם חולל, שהחשבו הכי לא פה. חולל, לא יכול לסקור את זה. כל דבר קטן שאדם עושה. הפי ניגלה, חילה להשם זה לא בגול, בחדר חדורים אין חילה להשם. אבל הפי חסידס יש בחדר חדורים גם כחילה להשם. כי חילה להשם, אז הוא יישם מוקם חולל. חשבו הכי לא פה. עכשיו אני בחדר חדורים, אני עושה מה שאני רוצה. אף אחד לא רואה אותי. וחילה להשם. ולא שיחה לי. אז צריך ביטל כל הזמן, זה מה שאומר כאן. כל התוירה היא ביטל, ולא שיחל לי. שלא תגיד בוכי לא פה. אתה עכשיו עושה מה שאתה רוצה. בא עם בביר הפוסטל שרסביס,
זה שאומרים מה יסומודם עצמי כמדבר, שהכל דושם בו. מה זה כמדבר? אמור בערבן, מה זה כמדבר? אז שח לתוירה. פרש רשא, שאין לגסס. אז תוירה ניתן לי במתונת. כמאמר, אמנם שקוף על הכל תהיה, ואז דווקא, סך לי במסור לסכם. ככה בפשטס, זה שתי דברים. נפש גוף על הכל תהיה, זה תפילה אחת, אנחנו אומרים, עוד תפילה. צריך לי בסור לסכו. אבל זה לא ככה, זה הולך יחד. אם יהיה נפש גוף על הכל תהיה, עוד צריך לי בסור לסכו. לוחן ניתנה להר סיני, דמוכיך, אם הכל דמוכיך. שאני אשיף לה, שאני אביא את הסצר. אז זה הסמל שמעתם תוארת. אז יש לנו שתי נקודות פה. א', לא מביט, ביט לזה היסוד לכל. כל הקליפה בעולם זה בגלל יש, וכל המתן תוירה התחיל עם ביטל. זה לא עוד דבר. זה המתן תוירה. מה נותן המתן תוירה? ביטל. הר סיני, זה הסמל של המתן תוירה. אז ככה המתן תוירה. מה אלה, לימד חסידה, זה זו משהו תוספת, משהו מחטייסה, זה היסוד לכל דבר. נגיע לביטל. אי אפשר בלי חסידס. יש לי את עונר בלי חסידס, אבל לא ביטל. ביטל ועונר זה שתי דברים. איפה שנגמר עונר, כשהוא מתחיל ביטל. למה יוכל לעבוד שנים על עונר.